לכוכב רמז, איתי זייד. ערב טוב איתי. ערב טוב אחי. אז ממרומי גילך ושנותיך בליגת הבא ברגל, סוף סוף אתה איתנו כאן בשידור. תקשיב, אתם מאכזבת ומאוכזבת מהמחזור של אתמול. קודם כל, מי שהיה אתמול במגרש וראה באמת מה שהיה במגרש, יכול, אתה יודע, אני מעולם לא אוהב לדבר על שיפוט וכבודו של סולטן מקומו מונח, אבל אני חושב שמה שהיה אתמול לא היה עובר בשתיקה, בוא נגיד, לא בדרוב אור העומר, ובטח לא אצל אילן ספיר בירוק. בחרנו להמשיך לשחק כדי לא לגמור את הטורניר בצורה לא מכובדת, אבל היה שם משהו שהוא לא קשר לדעתי, לטעמי, היה שם פאול, המשחק נעצר ובדקה 90 נתנו לנו גול. אתה יכול להסביר מה היה? איתי, לא כולם יודעים מה היה, כי לא כולם היו במשחק. מה בדיוק קרה שם? אני אגיד לך בדיוק מה קרה. קבוצת בר אילן בא להוציא כדור. שחקן שלנו עמד על הקו, ושחקן שלהם פשוט דחף את השחקן שלנו, אני מדבר איתך על משהו כמו 2-3 מטר לפחות. כולם נעמדו, כי דקה לפני זה כשזה קרה, סולטן עצר את המשחק. אז כולם נעמדו, הכל נעמד, הם הוציאו כדור רוחב, עדיין כולם עמדו, השוער שלנו יצא החוצה, לא שיחק, והם נתנו גול, והוא אישר את הגול, הוא אומר שהוא לא שרק ולא... אבל פה באמת אני אומר לך, כאילו, אני לא רוצה להישמע מתבכיין או משהו כזה. זה הכדורגל, לפעמים זה לטובתך, לפעמים זה לרעתך. מבין היום שכל מה שנותר לנו כדי להגיע לחצי גמר זה לנצח את ירוק שבוע הבא. אני מאמין שאנחנו גם נעשה את זה, על קר הדשא. רגע, חכה רגע עם המשחק נגד ירוק, אני רוצה לקחת אותך רגע על המאמן שלכם. יש לכם מאמן מצוין, בני טורקמן, שהוא מאמן אחד הטקטיקנים היותר טובים בליגה הזו. מתאים, אשכרה מתאים כל משחק, הוא מתאים אתכם. ראינו בשבוע שעבר שהוא הצמיד שמירה אישית לשחקן של דבור העומר, ואתמול היה נראה כאילו כבר, אתה יודע, הוא בא עם כפכפים, וזה יכול להיות שזה שידר כאילו שאתם כבר ניצחתם את המשחק, ובגלל זה הייתם רכים אתמול? לא. קודם כל, אני יכול להגיד לך, קודם כל יש לנו מאמן מצוין, שפגע גם בהרבה מאוד משחקים, הרבה מאוד חילופים. אבל אני יכול להגיד לך שוב, שלא בא להישמע כתירוץ או משהו כזה. מתחילת הטורניר לא היה לנו פעם אחת שהיה לנו קדר מלא. כל פעם קרה משהו. פעם בובק בחול, יותר מפעם הוא בחול. רוני נפצע לנו, עמית פצוע, הרבה מאוד שחקנים פצועים, אני לא הייתי בשתי משחקים, וכל פעם הוא מנסה לתמרן מה קורה. לגבי אתמול, גם ערן בובק לא היה, גם עמית פצוע, אומנם הגיע לצפות במשחק אבל לא שיחק, ורוני שהוא עם מתיחה שיחק אולי 2-3 דקות. אז גם לבני יש פה איזושהי בעיה עם החילופים, אתה יודע, מגיע איזשהו שלב במשחק שצריך לרענן את השורות כדי לקבל אוויר בריאות, וזה לא פשוט. אבל עם זאת... אנחנו נלחם עד הסוף. אני יכול להגיד לך שבניגוד לשנים קודמות, אני חושב שיש כמה קבוצות שהם משחקים כדורגל טוב ואיכותי, ואני חושב שהרמה גם עלתה בבא ברגל, תקן אותי אם אני טועה. אני איתי בסך הכל עונה שנייה בבא ברגל, אבל רגע, אני רוצה לקחת אותך שעם כל הפציעות שלכם, וגם לא ציינת גם את גיא מזיג שנפצע ולא נמצא כבר הרבה זמן. גיא מזיג, סליחה, נכון, גיא מזיג שהיה פצוע. אז עם כל הפציעות האלה ועם כל זה, אתם עדיין חזק מאוד בצמרת, ועדיין תלויים בעצמכם. תראה, אני אמרתי לך שוב, ובסופו של דבר ידעתי שזה יגיע, אתה יודע, לחודו של משחק אחד. יש לנו משחק אחד מול החבר הוותיק אילן ספיר, ואני מאמין שבסופו של דבר מי שינצח, אני חושב שדבור העומר תעלה, מי שתעלה זה או ירוק או רמז, וזה יקרה באחד מהמשחק, מי שינצח לדעתי במשחק הזה. זה לדעתי משחק גם בלי הגנות, משחק ששתי הקבוצות ירצו לנצח. וככה אני רואה את הדברים. אתה לא רואה, אתה יודע מה, בהמשך ישיר אני רוצה רגע לקחת אותך על אתמול. אז אתם פותחים את המשחק הראשון, במשחק הראשון קורה מה שקורה, אתם מפספסים, לדעתי פספסתם שם נקודה, כי התיקו שווה 2 כמובן, 2 נקודות. על מה אתה מדבר? על אתמול? אני מדבר על אתמול, אתם עולים את המשחק הראשון, אתם מפסידים נקודה כי 2 נקודות זכיתם בתיקו. אתם רואים את דבור העומר, מוציאים תיקו
שהוא כאילו לא היה מתוכנן נגד עגנון, ובסוף, אתה לא ראית את זה, אבל אני עם בני ראינו ביחד את המשחק האחרון, שהוא היה קצת עם טעם חמוץ, שירוק 60 מנצחים, אפילו אפשר לקרוא לזה מביסים 3-1 את בן גוריון, קצת מוזר, לא? אני יכול, אתה יודע, להיסחף ולהגיד את מה שכולם בעצם חושבים וראו. אני מאוד מאוד מנסה להאמין שהכל היה על רקע ספורטיבי, ואם ירוק ניצחו את בן גוריון, אז אני מפרגן להם. אמרתי לך שוב, זה הכדורגל מבחינתי. אני אוהב לדבר על הדשא, ולהביא את הנקודות על הדשא. כל העונה הזאת, בשורה תחתונה, עקב המחזור האחרון, מסתכם למחזור הבא. כלומר, אם מי שינצח מרמז או מירוק, הוא זה שיהיה מקום רביעי. ככה אני רואה את הדברים. אגב, תקן אותי אם היו שם ספקולציות לגבי בר אילן. אני לא יודע אם בר אילן מנצח את שתי המשחקים הבאים שלהם, הם אפשר מעולה. אז בדיוק רציתי להגיד לך, כאילו אתה בעצם כרגע לא סופר את בר אילן, כשבר אילן למעשה, אם הם מנצחים את שני המשחקים האחרונים שיש להם, ואחד מהם זה נגד דבורה עומר בשבוע הבא, ואחרי זה נגד ירוק 60, אם הם מנצחים את שני המשחקים האלה, התסריט הוא שהם בפנים. יאללה. זאת אומרת שגם הם יכולים. אז קודם כל זה עושה קצת, אתה יודע, עושה עוד קצת אדרנלין במשחקי פלייאוף האלה, שזה יפה מאוד בעיניי. ובאמת צריך לראות, מחזור הבא יהיה מחזור מאוד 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 קריטי, שלדעתי גם כן, אני לא יודע אם יסגור סופית, אבל לפחות אחת תעלה לדעתי. תגיד איתי, כשהתחלתם את העונה, מה היו המטרות שלכם בעצם? אני כל הזמן אמרתי שלהגיע לחצי גמר זה יהיה לעשות תוצאה טובה, מעבר לכך זה כבר יהיה בונוס. עכשיו אני רוצה... אוקיי, תמשיך. אתה צריך להבין שכל שנה, אתה יודע, יש בהתמחתנו 4 אליפויות, כן? כן, אבל כן, כל שנה עוזב אותנו שחקן אחד שהוא שחקן בקליבר רציני. פעם זה אבי אליהו, פעם זה פרידמן, הג'ינג'י זה בפעם האחרונה. איבגי. וכולם בעצם זה חבר'ה שתומכים בהתקפה, ואולי יותר קל לנו בהגנה, אבל בהתקפה קצת הרבה מתקשים. לכן המטרה היא הרבה יותר קשה שנה מאשר שנים קודמות. עכשיו אני אשאל אותך שאלה קצת מתקילה. אם היית יכול לבחור בחצי הגמר את שי עגנון או את בן גוריון, את מי היית בוחר? אם לבחור מול מי לשחק? כן, בחצי הגמר. תשמע, בחצי גמר זה פיינל פור, זה כבר לא משנה מול מי אתה משחק. במשחק אחד כזה הכל יכול לקרות, זה כבר שמים את כל ההיסטוריה בצד. ונותנים הכל. יש פה גם את אלמנט המזל, אבל הרבה דברים יכולים לקרות במשחק אחד, אתה יודע, עם לחץ, יש כאלה שלא עומדים בלחץ, יש כאלה אתה יודע, זה משחקים מאוד מאוד, אני לא הייתי מעדיף לקבל, אתה יודע, מי שבא ברוך הבא. אני דווקא חושב שדווקא השניים האלה שציינת, הם בעצם מנסים בראש לדעת לבחור מי לקבל, אם זה דבורה עומר, או זה רמז, או זה ירוק, מי קל להם יותר נצח. אני אפתיע אותך, ואני דווקא חושב שבאחד מהחצאי גמר יהיה הפתעה. זה התחושה שלי, לא יודע איפה, אבל באחד מהחצאי גמר יהיה הפתעה. טוב, אתה יודע למה אני מקווה? אני מקווה שהגמר יהיה דבורה עומר נגד רמז. אני רוצה להיות בגמר, ואם זה יקרה, אז אני חושב שזו הצלחה גדולה שלנו. וזהו, מה אני אגיד לך? איתי, תודה רבה על הדברים, ותודה שפינית הזמן בשבילנו, ושיהיה בהצלחה בשבוע הבא. שמחה ובהצלחה לכולם, וזה אחלה טורניר וצריך להמשיך אותו ולהעצים אותו בעיניי. תודה רבה איתי.